היום אני אקריא לכם את חיית המחמד שלי, צ'אבי. ולא, היא לא נקראת ככה על שמו של הפליימקר של ברצלונה, צ'אבי הרננדז. גם לא על שמו של הגרזן של ריאל מדריד, צ'אבי אלונסו. מקור שמה בכלל במילה האנגלית צ'אבי, בעברית שמנמן. צ'אבי מצאנו ברחוב, ואת שמה נתנו לה בשל בטנה הנפוחה. לפני שאימצנו את צ'אבי לחיק משפחתנו, הבאנו אותה לווטרינר. הווטרינר אמר כי עברה התעללות שהייתה גורה קטנה. ומאז עברו 5 שנים, וצ'אבי חלק בלתי נפרד מהבית. כלבה נמרצת וחברותית, תמיד שם שאתה צריך שמישהו יחייך.